אמריה מנסה אל על, אבל הכדור עכשיו אצל אברהם, מנסה לעבור את השחקן, ברשצקי מחזיר לו, אברהם מנסה עם הכדור, בועט פנימה 1-0. אנשי דבוריה טוענים לנגיעת יד, אבל הכדור הזה בפנים, אביב אברהם קורתם, שולח יופי של כדור, עומר אלעל עושה סיבוב, עומר אלעל משאיר עכשיו את ויאם עמאשה, מה עושה ויאם עמאשה? ויאם עמאשה! זה ויאם עמאשה הטוב, הישן, שכולנו מכירים! אותי ברשצקי עם הכדור, שולח אותו, כחלון, אז כדור פנימה! נתניה מיד חוזרת למשחק, כולם הסתכלו, יופי של שער! משתחרר בצ'ראי, שולח את הכדור למוטי ברשצקי, מתחיל להתקדם ברשצקי, מקבל את הכדור גיא מלמד, הנה הביטה! לדבר הזה נכנס גיא מלמד, מקבל את הכדור, בום! לרשת של מוחמד שבט, איזה פספוס אומר שבט! שבט עולה קדימה, קרלוס, זה מסוכן, זה מסוכן, זה מסוכן, ולא בועט, עלי מוחמד, גיא מלמד, הנה הרביעי, עלי מוחמד עושה הכל, רואה את גיא מלמד, אומר לו, זה שלי, מחזיר לו את הכדור, בועט, ועכשיו שבט מוציא את הרביעי, למשחק הזה די גמור, 4-1, צמד, מלמד, מריץ עכשיו את ג'ונתן ברונשטיין, ברונשטיין, רוחב, הנה הנגיחה, הנה החמישי, אביב ואברהם כמובן,